בעבר הירדן, במדבר, בערבה. מול סוף בין פרן ובין תופל, ולבן וחצרות ודי זהב. אחד עשר יום מחורב, דרך הצעיר עד קדש ברנע. ויהי בארבעים שנה ושתי עשר חודש, באחד לחודש דיבר משה אל בני ישראל גבול, אשר ציווה אדוני אותו עליהם. אמן. שוב נדיב אנסי שגר לבית הכנסת, חזק וברוך יהיה, יעמוד, יאללה, ויקטור חסון. איתן, איזה איתן. תעקו, תעו. שמע מקים. ברוך אדוני מבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים, נתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אחרי הקודו את ציחון מלך האמורי אשר יושב בחשבון, ואת עוג מלך הבשן אשר יושב בעשתרות בעד רעי בעבר הירדן בארץ מואב, הועיל משה בער את התורה הזאת לאמור אדוני אלוהינו דיבר אלינו בכל אמור, רב לכם שבל בהר הזה בנו, וסעו לכם, ובואו הר האמורי, ואל כל שכניו בערבה בהר, ובשפלה ובנגב ובחוף הים, ארץ הכנעני והלבנון, עד הנהר הגדול נהר פרת. אמת תורתנו הקדושה, ברוך אתה, אדוני לא מדבר. דברתי, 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 אהב. אשים לכם, שייכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. אדוני המבורך לעולם ועד, ברוך אתה אדוני. אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים, ונתננו את תורתו. ברוך אתה אדוני, נותן התורה. אמן. אמן. ראי, נתתי לפניכם את הארץ, בורשו את הארץ אשר נשבע אדוני לאבותיכם, לאברהם, ליצחק וליעקב, לתת להם ולזרעם אחריהם. ואומר עליכם בעת ההיא לאמור, לא אוכל לבדי שאת אתכם, אדוני אלוהיכם הרבה אתכם, והנכם היום ככוכבי השמיים לרוב, אדוני אלוהי אבותיכם יוסף עליכם ככם אלף פעמים, ויברך אתכם כאשר דיבר לכם.